לפני 3 שבועות נולד לנו ילד עם שפה וחרש שסועים. אחרי התייעצויות רבות הבנו שלנתח הכי טוב זה בלונדון, שם צריך 2 ניתוחים, כל ניתוח עולה בסביבות ה-80,000-100,000 שקל, ויחד זה כמעט 200,000 שקל. אני אברך, לומד, ואשתי עובדת מאוד קשה לפרנסתנו, אבל זה לא בקושי מספיק להוצאות היום-יום, ודאי שלא לניתוח. הניתוח כזה הוא מאוד מאוד חשוב מהרבה מאוד דברים. הילד לא יכול לאכול נורמלי. אם אתם רואים, אני צריך לעשות את הפעולה של המציצה בשבילו. לדבר הוא לא יוכל נורמלי בלי הניתוח. שיניים יגדלו עקום או שלא יגדלו בכלל אם לא יהיה ניתוח. מי שיוכל לעזור לנו, אנחנו מאוד מאוד נשמח. שהקדוש ברוך הוא ייתן לכל מי שיעזור שפע ברכה והצלחה, ותזכו לכל מה שתצטרכו. ממש תודה רבה. תודה רבה לכל העוברים והמסעים, שנוכל לטפל בתינוק שלנו בצורה הכי טובה.